עוברים עכשיו לשמעון ריקלין במתחם המבוצר שבכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שמעון. אהלן, ערב טוב. אכן מתחם מבוצר, אם אתמול היו פה 20 שוטרים ומחסומים בודדים, היום יש יותר כוחות, יותר מחסומים. מעולם לא נראתה הפגנה כזאת בעד חופש הדיבור של האנשים פה מסביב, כאשר מנסים לעשות הכל לסכל את חופש הדיבור. פתיח ואנחנו נתחיל את התוכנית. ערב טוב לכם, אנחנו בתוכנית שלי, שמעון ריקלין, איתכם כאן מלב תל אביב. ארוחות מתלהטות לקראת אולי צעדים יותר נוקשים לסגירת סגר יותר גדול כתוצאה מהנתונים. תכף נדבר על זה עם רן רזניק, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. כחלק מהעניין של ארוחות המתלהטות, בואו נראה סרטון של נשים, שאיך נקרא לזה, תוקפות, מקללות חיילים. יש פה כל יום, יש פה עליית מדרגה. בבקשה, אם אפשר לראות את הסרטון. למה אתה לובש וסט של צבא, של משטרה? אתה מהצבא. אתה מהצבא, אתה לא מהמשטרה. הצבא זה שלנו, לא שלה, לא של המשטרה. בושה. בושה. פשוט תתבייש לך. פשוט תתבייש, פשוט. אל תשתפו עם זה פעולה. שני הילדים שלי בצבא, אני לא מוכנה שהם ישתפו פעולה עם דבר כזה. ואתה נשק. ואתה משתף פעולה עם המשטרה. אתה לא תתווכח איתי, אני אתווכח איתך. אני אבייש אותך. אתה חייל בצהל. לא רוצה. אולי צריך להסביר לאנשים הנכבדות הללו שצהל מעורב במה שקורה עכשיו במדינת ישראל, לא כי יש פה דיקטטורה, אלא כי יש מגפה עולמית, שלצערי הרב חלק מאותם אנשים מכחישים אותה, הם הכחישו אותה בהתחלת הקורונה, הם מכחישים אותה עד היום. התבשרנו רק עכשיו שצהל עומד להקים שתי מחלקות למען הקורונה, לעזור בטיפול, כי המצב מחמיר, לא כולם מפנימים את זה. רוצים לראות עוד דוגמה לחלק מהשיגעון, השגת שאוחזת פה חלק מהאנשים? בואו נראה דרומה לכיוון קברו של דוד בן גוריון, באזור שדה בוקר. בואו נראה מה קרה שם. תמונות מתהפך בקברו, על קברו של מייסד, מכריז מדינת ישראל. יש פה פשוט תופעה של אנשים שכל יום חוצים עוד קו ועוד קו. אני זוכר את אבישי עברי, מה עשו לו כשהוא הלך ודיבר בסרטון של הליכוד על בבתי קברות. הדגלים השחורים עושים מה שהם רוצים, איך שהם רוצים. אנחנו נמצאים בתקופה של קורונה, ויש חלק מהאנשים שזה לא נוגע להם. ואתם יודעים מה, זה לא מדובר רק על הדגלים השחורים. בואו נראה תרגיל, רזניק, כן. ותכף אני פונה אליך. אוקיי. תרגיל שעושים בבני ברק, כאשר נעדת משטרה, ומבקשת מחרדי, הם לא יודעים לדבר יידיש, הם מבקשים מבחור חרדי, כן. שיגיד לאנשים לשמוע על ההנחיות, לא לעשות... לא לעבור עליהם. בואו נראה מה אותו בחור אומר להם. בואו נראה קודם כל את התמונות אם אפשר. אם רואים את הסרטון. אוקיי, מה שאתם ראיתם פה זה לכאורה עזרה של חרדי שעוזר למשטרה לאכוף את הסגר במקום חרדי, אבל האמת היא שמה שהוא אמר לתושבים שם, חבר'ה, עוד מעט ניידת המשטרה הזאת עוזבת, תוכלו להמשיך להתנהג ולעשות מה שאתם רוצים. ערב טוב לרן רזניק. ערב טוב. האם מדינת ישראל על סף שגעת? אתה גם רואה פה את המתחם המבוצר, אתה רואה פה את האנשים עם המחבטות, אני מקווה שזה כן. יישאר ככה, אני לא יודע מה יקרה. אתה רואה את הדגלים השחורים, אתה רואה גם מה קורה בעוד במקומות חרדיים, שלצערי הרב לא מקפידים. נכון. מה אתה נכון. אומר? קודם כל כן, ישראל נמצאת בשגעת, הנתונים קשים מאוד, 9,000 נדבקים חדשים. שברנו שיא, 9,000. 9,000, כמעט 9,000 ביום. יותר מ-1,500 מתים, יותר מ-800 חולים קשה. בתי החולים ריקלין הם על
סף אי קריסה, וזה בכלל לא... לכן צהל פותח שתי מחלקות. לכן צהל פותח שתי מחלקות בבית חולים רמבה בחיפה, אבל זה בכלל לא רק עניין של מספרי המיטות ומספרי מכונות ההנשמה, שכבר מזמן עברנו את העניין הזה, אלא זה הקריסה של הצוותים הרפואיים והסיעודיים בטיפול בחולי הקורונה, וזה אין לי דרך אחרת להגיד, התופת שנמצאים בחולים הקשים והמשפחות. משפחות לא נותנים להם בהרבה מהמקרים להיפרד מיקיריהם בשעותיהם האחרונות, לא מעדכנים אותם, הצוותים קורסים, והמשמעות היא לא רק רפואית, אלא גם אנושית. אנחנו במלחמה בריאותית בישראל, הראשונה בתולדות המדינה, 100 שנה זה לא היה בעולם, וכך צריך להסתכל על זה, ולכן אתה צודק, שהתופעות, גם בקהילה החרדית, אבל גם בדרך שבה נעשות ההפגנות, פוגעות בבריאות הציבור. ממש קשה. עכשיו, אני רוצה לדבר איתך טיפה על קורונה. כן, קורונה. בוא נדבר על קורונה, כי אני חייב להגיד לך, היא פרצה לחיינו פה בפברואר, מרץ נגיד. כן. בצורה יותר מוגברת. רן, מה אנחנו יודעים על קורונה? כי אני כל יום שומע על עוד דברים ועוד דברים ועוד התפתחויות. כן. זה לא, הדבר הזה לא מפסיק להפתיע אותנו. נכון, הקורונה לא מפסיקה להפתיע אותנו. אני כן אגיד משהו כללי, ועד אני אתן לך הרבה יותר פרטים, שאנחנו, ככל שאנחנו יודעים יותר, אנחנו רואים המדע והרפואה, כמה אנחנו לא יודעים מספיק. לא יודעים מספיק. כ-180 חיסונים מפותחים כרגע בעולם, ועל פי הערכות ארגון הבריאות העולמי, יש סיכוי שבתחילת 2021, ינואר, פברואר, אפשר יהיה כבר לקבל חיסונים, או ישווקו, נתנו חיסונים בעולם. אני רוצה לעצור אותך פה. תהיה שאלה גדולה למי קודם וכולי, אבל... תגיד לי, אני פשוט איש פשוט באמת, אוקיי. בזה אני לא מבין. אוקיי. מבין בהרבה תחומים, אוקיי, נגיד. אוקיי. איך זה יכול להיות שאנחנו לא יודעים מה זה קורונה, המדע בעולם לא יודע מה זה קורונה, אבל הוא יצליח למצוא לחיסון. לא, אבל הוא יודע את הנגיף, הוא מכיר את הנגיף. הוא לא למד מספיק. מכיר את הנגיף? הוא יודע איזה נגיף זה, נתחיל בזה. אוקיי, הוא יודע לאתר אותו. הוא יודע לאתר אותו, הוא יודע לראות אותו במעבדה, הוא יודע להתחיל להכיר את התכונות המעבדתיות שלו, ואני אפילו יכול להגיד נתון מעודד, שבמחקרים שפרסמו היום בבריטניה, הראו שיש סיכוי סביר, אני מקווה שזה לא יתבדה במחקרים הבאים שיפורסמו, שהחיסון הזה יהיה לא פחות אפקטיבי מהחיסונים, למשל לחצבת וחזרת, שהם סופר אפקטיביים. הם הצליחו למי שמקבל את החיסון למגר את המחלה הזאת, חצבת, שהרגה מיליונים בעולם כלומר, בזמנו. כלומר, בריטניה עכשיו מובילה את העולם כן. במסע... בריטניה וארצות הברית, כן. בריטניה וארצות הברית מובילות את העולם. יש לזה גם משמעות פוליטית, כמו שאתה יודע, בהצהרות של טראמפ סביב חיסוני הקורונה. וזה גם קשור כמובן לבחירות, תלוי מתי הוא יבוא ויגיד כזה... נכון. הוא עשוי להציר על פריצת דרך כזאת כחלק מהבחירות. רצית עוד נתונים. כן, אני עוד נתונים. עוד נתונים. שגם הם לא היו לך חדשים, אבל פורסמו היום. יש כבר כינוי חדש ברפואה, long קורונה, קורונה מתמשכת, אם תרצה קורונה כרונית, ומדובר על כל אותן תופעות. אנחנו כן שומעים על זה גם בישראל, של אנשים שהחלימו מקורונה, אבל סובלים מתופעות קשות מאוד בלב, בקוגניציה, בזיכרון, תופעות נוירולוגיות. עייפות. עייפות קשה, נשירת שיער וכולי, והמדע מתעד את זה יותר ויותר, וזה מראה כמה קורונה מסוכנת, וכמה הכחשת הקורונה, בכל המגזרים של ישראל, היא כל כך מסוכנת. זה כמו להכחיש טילים שנורים על ישראל, נגיד להבדיל, בהיבט הביטחוני. אני רוצה לדייק פה משהו. יאללה. יש הרבה אנשים שאומרים, וזה התפרסם לדעתי לפני יומיים, נתון, ש-88% מאלה שנפטרו מקורונה, לא עלינו כמובן, כל אחד הוא כמובן עולם לא, היו אמורים בכל מקרה למות חצי שנה. לא, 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 זה הפוך. שנייה, שנייה. רן, זה התפרסם. אז בוא אני אגיד לך, אז אני רוצה להגיד. כלומר, אל תדאג, אני צריך להגיב. כלומר, מדובר בעיקר, לפי המחקר הזה, באנשים שהיו א', מאוד חולים ממילא, ואנשים כנראה מאוד מבוגרים. אני לא מקל בראש בזה חלילה, אבל יכול להיות שחלק מהאנשים אומרים, אני לא בקבוצת הסיכון. אילון מסק, מכיר? כן. טסלה, הוא אומר, אני, גם אם יהיה חיסון, לא ייקח. נכון. והוא קרא לביל גייטס, מפגר או אידיוט. נכון.
נכון. אז ככה, שתי תשובות. ראשית, אנחנו רואים שגם הצעירים שחלו בקורונה, חלק מהם, חלו והחלימו מקורונה, סובלים מתופעות קשות מאוד, ואנחנו לא יודעים כמה הם הפיכות. קריקלין זה רק חצי שנה בעולם. אנחנו לא יודעים אם זה ייגמר עוד חודש, או יימשך עוד 5 שנים אצל אותם חולים. שנית, המחקר שאתה מדבר עליו, מראה גם מבחינתי, ממצאים הפוכים לגמרי. זה מחקר של קופת חולים כללית, שעקב אחרי חולי הקורונה, והראה, ראשית, ש-40% ממי שנפטר מקורונה, ריקלין, היה יכול לחיות עוד 5 שנים ויותר. 5 שנים? 40%, 40%. וש-80%, אתה צודק, היה יכול לחיות עוד חודשים ומעלה. ומה שאומר מבצע המחקר, פרופסור רן בליצר, זה שהמחקר הזה מראה שרוב רובם של, למשל, 1,500 הישראלים שמתו, ואם תרצה, רוב רובם של 1,000,000 בני האדם בעולם שמתו מקורונה, היו יכולים לחיות עוד חודשים ושנים, והם מתו בגלל הקורונה ולא עם הקורונה. בסדר גמור. עכשיו בוא נמשיך הלאה. אני חושב שאף אחד כבר לא מתווכח שאנחנו לפני... או בתחילתו של גל משמעותי. נכון, כבר בעיצומו אפילו, אוקיי. אני מקווה שזה בעיצומו, אני לא בטוח. כי נתניהו דיבר בישיבת הקבינט אתמול על דברים תרחישים הרבה יותר חריפים. הרבה יותר חריפים, כן. עכשיו בואו ננסה להבין, האישורים שהממשלה הביאה, כולם מדברים על ההפגנות. יש עוד משהו חוץ מההפגנות בגל השני? לקראת הסגר, או שזה המתווה... לא, שני עניינים יש, שהם לא לגמרי פטורים. אחד, התקהלויות של חרדים סביב בתי כנסת, שמחת בית השואבה וסוכות, שמחת תורה, מקווה שזה ייפטר, אני לא יודע, כי המשמעת שם, אפילו אם זה רק בקבוצות קיצוניות, היא קטסטרופלית. עוד פעם, זה לא רוב החרדים, אבל ושתיים ההפגנות, הממשלה קבעה שההפגנות יותרו רק במרחק של 1,000 מטר מהבית, ובקבוצות של עד 20 איש, ובמרחק, שמירת מרחק ומסיכה. אבל זה עוד לא תקף חוקית. למה לא תקף? שלח לי חרדי. אוקיי. נתון מדהים. שמה? כל עיר, מספר הנדבקים, לעומת מספר הנפטרים. אל תתפסו אותי על המילה. אוקיי. רמת גן, נדמה לי, באופן כללי אני אומר, נגיד, יש שם 2,000 חולים. אתה מתכוון שאצל חרדים פחות נפטרים? אצל חרדים הרבה פחות נפטרים באופן דרמטי. אז אני ענה. למה זה? אני ענה. הכוונה היא, זה נתונים נכונים, הם של הגל השני הנוכחי, לא של הגל הראשון. שנייה, שם היה מצב קטסטרופלי בקהילות החרדיות בארץ ובעולם, קטסטרופלי. כן. זה נכון עכשיו, במשרד הבריאות לא בטוחים שזה יישאר המצב, כי רוב הנדבקים החרדים... הנדבקים החרדים הם 40% מהנדבקים בישראל כל יום. 9,000 נדבקים ביום, 40% מהם חרדים. אבל רובם צעירים. צעירים בישיבות. אתה אומר לא, שזה... לא, זה הנתון של... כן, אני שואל. דקה, אז אני עונה. הם רובם צעירים מהישיבות, ולכן הם לא נפטרים, ולכן ונקווה שכך יישאר המצב. כי המשרד הבריאות חושש שהם, למשל, בתקופת בין הזמנים עכשיו, חול המועד סוכות, היו אמורים להגיע כבשגרה חזרה לבתים, ועלולים היו להדביק וכו'. ועדיין לא נגמרו החגים, ואנחנו מוטרדים מאוד מהסיפור של החגים. נכון. רן, אתה תישאר איתי פה, אתה תלווה אותי חליפות את השידור מפה. תודה. בינתיים יחסית אנחנו לא מותקפים הרבה, יש פה הרבה בריקדות, יש פה משטרה ששומרת עלינו. תגיד כן, לי, זה אני... נוח לך להרגיש ככה לא, בביצורים לא, בלב לא. תל אביב הנאורה, הליברלית? וגם אם היינו בירושלים, חיפה או באריאל, זה לא נוח בכלל, זה חמור נורא. חברים, בואו נצא להתפרנס, נקווה שהכל יישאר פה שקט כמו עכשיו. אני לא בטוח בזה. פרסומות. חזרתם אלינו למתחם המבוצר, מעלה 20, כאן בלב תל אביב. ערב טוב יפעת אריאלי, כתבת התיישבות שלנו. ערב מקסים, שימון. חברת הכנסת מאי גולן, ערב טוב. ערב טוב. אני רוצה להתחיל איתך. כן. תראי, לפני מספר ימים קיללו פה את עידית סלמן, היא גם הייתה חברת כנסת לשעבר. בקללות גסות, אני לא רוצה לחזור עליהן. עד בכניסה לכנסת גם מקללים אותך בקללות גסות. תגידי, מאי, מה קורה פה? תראה, שימון, אני לפני כמה ימים, באחד מהנאומים שלי בכנסת, דיברתי בנאום מאוד חריף על כך שהזכות לחיות היא לא זכות גדולה יותר, היא לא פחותה מהזכות להפגין. והפניתי את זה לניסנקורן, והפניתי את זה למנדלבית, והפניתי את זה לארגוני השמאל. כשיצאתי,
מהמליאה, כנראה זה שודר בחוץ, הקללות של אותם הומנים, יפי נפש, פעילי זכויות אדם שקיללו אותי, את אמא שלי, את הדורות הקודמים שלי, זה היה פשוט באמת מרנין לב. עכשיו אני אגיד לך מה. אני אגיד לך משהו, אנחנו ניצבים, בדיוק דיברנו על זה לפני כמה דקות, אל מול ארון הקבורה הסופי של השמאל בישראל, שכבר חד משמעית, שימון, השמאל כבר לא קיים. נכון. אם בן גוריון היה רואה מה קורה היום, אותם אנשים שטוענים שהמדינה זולגת להם מבין הצבעות, הוא היה מתבייש, הוא היום מתהפך בקברו. מה שקורה היום זה שאלה לא אנשי שמאל, אלה אפילו לא אזרחים נאמנים למדינת ישראל. אלו אנשים... אלו אנשים, הנה אני אומרת את זה בלי בושה, אלו אנשים עלובי נפש, חסרי חיים, ששנאתם העבירה אותם על דעתם, שימון. הם עיוורים מרוב שנאה לראש הממשלה בנימין נתניהו, ואני אומרת, מזל שהם מחלים את זעמם בחוץ ופה עלינו, מאשר שהם היו נשארים... רגע, תן לי סיים משפט. כן. מאשר שהם היו נשארים בבית ועושים נזקים הרבה יותר גדולים בתוך הבתים. אלו אנשים שמעורערים נפשית, זה הכל. וואי, וואי, איזה מילים. היא צודקת. ואתה יודע מה, אני רוצה עוד... לחזק אותה. עוד טיפה לחדד, למרות שהיא כל כך ראותה וורבלית. כן. אני חייבת להגיד, אני לא חושבת שאנשים האלה יודעים על מה הם מפגינים בכלל. זה התחיל מרדיפת נתניהו וסינת נתניהו, ואחר כך זה התחיל על הסגרים, ומחר זה יאללה זה, ועכשיו אנחנו בעד האמנות, אבל כשאנחנו בעד האמנות אנחנו בעצם מבזים אותה, ולא מזמן ראינו כאן אותם עומדים ומפריעים לנו ומקללים, ואז אומרים שהם עושים כרגע כל מיני הצגות מדהימות. לא האמנות ולא האומניזם ולא אהבת הארץ, ואתה יודע, הדבר שהכי מדהיג אותי זה הקרע המטורף, השסע שנוצר פה בין האזרחים. את יודעת למה זה לא מדהיג אותי? זה באמת שסע אמיתי? את יודעת למה זה לא שסע? למה? כי מדובר במיעוט הזוי, מנותק מהמציאות, שבינו לבין איזה שהם שמירת חוקים של רוב הציבור הישראלי, אתה יודע מה? בינו לבין השמאל אפילו, הקשר הוא מקרי בהחלט. ולמה אני אומרת את זה? השמאל בעצמו שמבין מהי דמוקרטיה, מהי הזכות הדמוקרטית, איך מנצחים או מפסידים בדמוקרטיה, השמאל במהות שלו היה מקבל את העובדה שהגענו לבחירות והפסדתם בבחירות פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, אגב גם בפעם הרביעית הם ימשיכו להפסיד, השמאל פה לא יעלה על שלטון. ולכן אלו הם אנשים שמעשו בכך שהמדינה מתנהלת לפי חוקים חדשים, אותה ישראל ראשונה, ואני חייבת לחזור על זה, שההגמוניות שלה לא מוכנה לקבל את העובדה שיש פה דור צעיר, דור חדש, שהימין של אורי קלין תתרכז בי. לא, מתחיל פה, את רואה מה מתחיל, את רואה מה קורה פה. נו, זה יופי, זה שמח, אתה יודע, זה משמח אותי. את שמחה שהם צועקים עליי ככה? כן, כן, אתה יודע למה? כי זה חושף את פרצופם האמיתי. הנה, רגע, יותר מזה, בואי נדבר על זה, הם מפגינים פה. לא צריך לתת להם במה, אני רק מסיימת במשפט. אני רוצה שתבין משהו. אם אני הייתי מסתכלת על זה ממקום פוליטי, נטו, זה משרת אותי, זה משרת את ראש הממשלה, זה משרת את הימין, אבל הם עושים נזק לעצמם, הם איבדו כל רלוונטיות ולגיטימציה. הדבר היחיד זה הלגיטימציה שהם נותנים למגזרים שלמים לא להישמר מפני הקורונה. אבל הבעיה היא שכשאת מדברת איתי פוליטית את צודקת, האנשים האלה מסכנים חיים של אנשים. נכון. הם כרגע חושבים שזכות ההפגנה יותר חשובה. נכון. מהזכות של סבתא שלך, של סבתא שלא יודעת מי לחיות. אני חושבת שלכל בן אדם יש זכות לחיות, ואם אנחנו יושבים בבתים, ואם אנחנו מכבדים את הבריאות כרגע, יש לנו כרגע בעיה אחת גדולה. אם הם רוצים להפגין נגד נתניהו, אין לי שום בעיה. תפגינו, אבל לא היום. היום זה יום שאנחנו צריכים להבין שזו מלחמה. גם בדרך להפגין אפשר לכבד. אבל איך מתירים את זה, מאי? איך מתירים כזה דבר? את רואה את ההתקהלות פה. קודם כל. בסוף זה מדביק את כולם. קודם כל, אין מישהו היום שמבין עניין בפוליטיקה. אתה שומע אותי, נכון? אני שומע אותך מצוין. יופי, הציבור שומע אותי, זה מה שחשוב. אין מישהו היום שמבין קצת פוליטיקה ומבין שמה שקורה היום בממשלת ישראל לא פועל. הקשר הזה של ממשלה שהייתה אמורה להיכנס מתחת לאלונקה עם כחול לבן לא עובדת. ואותם קרעים בתוך הממשלה, אותה אופוזיציה בתוך הקואליציה, היא זאת שמאפשרת את זה. לא שום דבר אחר. אני מאוד מקווה שהתקנות ייכנסו לתוקף בהקדם, כדי שהם לא ימשיכו לסכן את אזרחי מדינת ישראל. היועץ המשפטי גם עם החוקים... את היועץ המשפטי ריקלין צריך לפטר. צריך לפטר לאלתר. אני קוראת מפה, איפה המצלמה שלי? זאת המצלמה שלי. כולם יודעים
אני מאוד מעריכה את ראש הממשלה בנימין נתניהו, אבל אני קוראת לו מפה בצורה חד משמעית לפטר את מנדלבליט. האיש הוא לא פרקליט נאמן, האיש הוא לא יועץ משפטי שנאמן לתפקידו. האיש מגבה את הסכנה הזאת לאזרחי מדינת ישראל, וזה לא יכול להמשיך. לפני שיהיו פה בחירות, לפני שתהיה פה אנרכיה, לפני שציבורים שלמים יחשבו שזה מותר, מנדלבליט צריך לעזוב את תפקידו מיד. לפני שאתה עושה, אני רוצה לתת לך מחמאה. אני אתן לך שנייה, אני רוצה להגיד משהו לציבור. כן. חברים, אני רק רוצה שתדעו שכרגע, ברגעים האלה מגיעים, אני מעריך, מאות אנשים למקום שממנו אנחנו משדרים פה בלב הבימה. אנחנו מוגנים על ידי שוטרים, אבל האנשים האלה שמדברים על זכות הדמוקרטיה, הם לא מוכנים לתת לנו לדבר, והם עושים הכל כדי להסתנו מטפל. לא רק זה, חשוב שהם ידעו. אם אנחנו עכשיו יוצאים לשם, זה לינץ', שלא תטעו. זה לא שהם רק יצעקו ויתנו לנו. זה לינץ', זה אלימות, זה לא ייגמר ככה. יפעת רצתה להחמיא. אני רציתי להגיד לך, כן, אני לפני יומיים שלחתי לך הודעה, ואני רוצה להגיד לך משהו, אני מכירה אותך, ואתה אדם מדהים, ואני מבקשת ממך, מהמקום האישי, את כל השטויות האלה שהם צועקים, אתה לא תיקח ללב. אני חושבת... לא, אני יודעת שאתה קצת... לא, אבל אתם יודעים, יום אחרי יום. אני יודעת, אבל תקשיב, אנחנו כולנו בסופו של יום בני אדם, וצריך לזכור את זה, שגם כשאנחנו נגד משהו, אפשר להתנגד בכבוד. אני לא יודעת, אני חייבת לציין שזה אפילו לא עובר לידי. אתה יודע? רצינית? אפילו לא עובר לידי. אני אסביר לך גם למה. תשמעי מה זה. נכון? אבל זה מיעוט הזוי ועלוב, שבינו לבין המציאות הקשר הוא מקרי. שמעון, לא להתרגש. כשהם מניפים דגל שחור, הם מניפים דגל שחור על מי שהם. הם מבטלים את המהות שלהם, את הרלוונטיות שלהם, את הלגיטימיות. אני גאה בכל צעקה שלהם, זה אומר שאנחנו עושים משהו טוב ונכון. אם זה מי שמפגין נגדנו, משמע אנחנו עושים משהו נכון. ממתי זה יהיה אסור? התקנות צריכות להיכנס לתוקפם ממש ב-24 שעות הקרובות. אני מאוד מקווה שזה יקרה מהר, ואני מאוד מקווה שהם גם יאכפו בהתאם. לא אוכפים רק אצל החרדים בבני ברק, בסוכות, לא אוכפים רק בישיבות, אוכפים גם את המיעוט האלים והרסני הזה. מה שהם עושים זה לסכן מדינה שלמה. הרעש הזה לא מפריע לי. מפריע לי הקשישים שיצאו מחר, מפריע לי אותם אנשים שיכולים להישכב בבתי חולים. העובדה שמערכת הבריאות יכולה לקרוס, הארונות קבורה האלו שמכינים, שחס וחלילה לא יתמלו, יהיו על ראשם ויהיו על דמם. נכון, הם מרשים לעצמם לתקוף חיילים, שאוכפים את החוק, ושוטרים, ולצעוק, ולקלל, ולקלל חייל. לא מזמן, אנחנו ראינו עכשיו את הסרטון שרץ בפייסבוק, על זה שהחייל צריך להתבייש שהוא חייל. לאן הגענו? אנחנו חיים במדינה, תסלחי לי. אני רק רוצה להגיד לכם שאנחנו... אנחנו מקבלים תגובות, אני מקבל תגובות, מאזינים אומרים, שומעים אתכם מצוין, היי, מיי. לא, בוא נשתף פעולה. מיי. אם הם עורכים, אנחנו גאים. מה, תעשי את זה, מיי. לא נכון. אני לא יודעת ממה אתה חושש. אני חושש מהלימוד. אתה ממש חושש, אין לך מה לחשוש. אתה במדינה שלך, אתה אזרח שומר חוק, וכל מה שאתה יכול זה לבוז להם. לבוז למיעוט ההרסני והעלוב הזה. אלו אנשים ללא חיים. אני ממש רואה את הפחד בעיניים שלך, שמעון. אין לך מה לפחד. אין לך מה לחשוש. יש פה את כוחות הביטחון. מאי, ביום הראשון שראיתי את שמעון, הוא הגיע לאולפן והוא שר והוא הצחיק אותי, והרגשתי כזאת שמחה בלב. לא, את יודעת, באמת כואב לי. והיום, אני חייבת להגיד לך, היום הגעתי לפה, והאיש הזה ישב בצד, עצוב, מדוכדך. למה? מה אתם עושים? כי אם הם יפרצו פה עכשיו, הם רצים אליי, לא לכם. שמעון, יש פה בלב, ירוצו גם אלינו. אתם יודעים את זה. ירוצו גם אליי, אל תדאג. עזוב, אני כתבת התיישבות, השומרון, אוי ואבוי, זה מילה גסה. אני רוצה, עם הצופים שומעים אותנו. שומעים אותנו. ריקלין, אתה מרגש אותי במתיקות, בעדינות וברגישות שלך. אני רואה את הלב הענק שלך פועם מבעד לעיניים. אבל אני אומרת לך, על כל דקה שאתה עובר פה תחוש גאווה, אנחנו שליחי העם, שליחי הרוב, שליחי האמת ושליחי הצדק. אלו הם, אין פה יותר מ-100 איש. אין פה יותר מ-100 איש, וזה מה שהם מייצגים. לא, אל תגזימי. זה מה שהם מייצגים. לא, 100 איש. 100 איש בלחץ. וגם אם יש, את יודעת משהו? אני, רק בזכות הרדיפה הזאת, ואני אומרת את זה למצלמה,
אני לא הצבעתי לנתניהו בבחירות האחרונות. טעות. בזכות הרדיפה הזאת, נתניהו קיבל את הקול שלי. בדיוק. הוא יקבל את הקול של כל מי שאני יכולה להשפיע עליו, כי אני נגד רדיפה, הוא בן אדם, והגיע הזמן שאנשים יתחילו לכבד את זה. יש ראש ממשלה, הוא מכהן. מאי גולן, תודה רבה, ושיהיה לכם חג שמח. הפנינג של צדק וחשיפת המסכות, כך תתייחס לזה. הלוואי. הפנינג של צדק. אנחנו נצא לפרסומות. אל תלכו לו שום מקום, העסק פה רק הולך ומתלהב. הפנינג. פרסומות. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב המתחם המבוצר ליד הבימה. אם אני טיפה צועק עכשיו, זה בגלל שיש פה רעש מחריש אוזניים של מאות אנשים של הדגלים השחורים שמנסים לעשות הכל כדי להפריע לנו בשידור. וואו. ערב טוב, ישראל כהן. ערב טוב. קודם כל, מה אתה אומר על מה שקורה פה? אז חכה, תשאל קודם את השאלה ואז אני אענה לך. תשאל. אוקיי, מה אתה אומר על מה שקורה פה? עכשיו... תשמע. אני באתי להתנצל, להסביר שהחרדים, השנאה כלפיהם, בגלל כל הפעילות, כל כביכול, התפילות בבתי הכנסת. אמרתי, איך אני אסביר את זה? מה אני אגיד? מה שאני רואה פה עכשיו, זה פותר לי את המשוואה. זה פותר לי, אני רגוע. מה זאת אומרת? אני רגוע, אני רואה פה אנשים עומדים צפופים אחד לשני. בבני ברק אין כזה דבר. במאה שערים בירושלים כמעט אין כזה דבר. כל גדולי הרבנים של דגל התורה, של ש"ס, קראו עכשיו לציבור לא להתפלל בבתים, לא להתפלל במקומות סגורים, רק בחצרות, רק בזה. פה אנחנו רואים הפגנה. אבל ישראל, צריך להגיד משהו. 40% מהחולים המאומתים, מהנדבקים, הם חרדים. אין ספק, אין ספק. עכשיו, אתה יודע כמה אני אוהב את החרדים. איפה האחריות? אני רוצה לשאול באמת את רזניק את הסיפור. לא, אבל אני רוצה לשאול אותך. אתה צודק שמה שאנחנו רואים כאן בהפגנה זה הפרה טוטלית של כל ההנחיות. אין מה לדבר. אבל האם זה הצדקה להפרות בקהילה החרדית? לא, וזה משמש כהצדקה. עוד לפני... ברור שבאיזשהו מקום, וחבר הכנסת מיקי זוהר אמר את זה, שגם אם זה לא מה שנקרא גורם להתפשטות הנגיף פה, אבל זה גורם בתודעה של כלל המדינה, כלל האזרחים, להגיד, פה אפשר, למה אצלנו לא? אבל רזיק, אני רוצה לשאול אותך, מעניין אותי שאלה ספציפית. קדימה. יש אמירה שבאמת אצל החרדים, זו הרגשה, תחושה שלי, שבגל השני התחלואה הקשה והמתים באחוזים, זה לא כמו התחלואה הגבוהה בקהילה החרדית? כן, בקהילה החרדית. אז רגע, כן. וזה נותן... אני אענה לך, ריקלי שאל אותי קודם על זה, שזה נכון. אוקיי. אם תרצה, לשמחתנו זה נכון. כן, כן. זה בניגוד לגל הראשון. נכון. אבל, לא לעולם חוסן. זה אני... חלק גדול מהנדבקים החדשים הם מהקהילה החרדית, 40%. ואתה אומר שבסוף זה כן יגיע למבוגרים? מתוך 9,000 נדבקים היום, 40% הם חרדים. וראשית, זה עלול להגיע לאנשים המבוגרים יותר. וגם צעירים, דיברנו על זה הרבה, קריקלין, במשפט אני אגיד, גם צעירים עלולים לקבל קורונה כרונית, הם ירפו מקורונה, הם יחלימו, אבל היא תפגע בהם עוד הרבה זמן. אוקיי, אז אני רוצה רגע להסביר לכם וכל לא התופעות, את התחושה הזאת. שנייה, כל התופעות המזעזעות של הדבקות עדר בקהילה החרדית, לא. בין אם זה מוצער או בין אם זה לא, הן מזעזעות. כן, לא, אני לא חושב שמתכוונים להגיע לשם. פיקוח נפש. הסיבה העיקרית זה מה שרן אמר עכשיו. העניין הוא החוסר הרגשה של הדחיפות, של האקוטיות. בפסח אנשים נפטרו כמו זהובים, גם בניו יורק החרדית, גם פה בבני ברק ובירושלים. אז אמרו, בקהילות החרדיות בעולם, וכולי, כן. ואז אמרו, נסגר מיד, קיבלו את כל הכללים. אבל ברגע שיש איזו תחושה שילדים בני 14 עד 20, אוקיי, נחים שבועיים, ממשיכים הלאה. אני מסביר מאיפה הרציונל, כי הרי אף אחד לא רוצה למות, כן? ואף מני קהילה, השמאל מנסה לצייר את זה ככה, אבל הרי אף מני קהילה אחראי שמגיע אליו כל יום שאלות על ניתוחים ועל אשפוזים, לא רוצה שיהיה כזה דבר. סליחה, אני לא הבנתי את הרציונל. אז הנה, דווקא אני... לא, הוא אומר שהתמונות בגל הראשון
של מיטות, מיטים, ארונות. של מיטות, של ארונות, של קבורה בקהילה החרדית, בברוקלין, בבני ברק, בבריסל, בכל הקהילה החרדית בעולם. זאת הייתה קטסטרופה בגל הראשון. של ממש. התמונות האלה, ריקלין, ריקלין, לא תעזוב את המפגינים, תהיה איתנו. לא, לא, זה לא משפיעות עכשיו, וזה משפיע תודעתית. הוא צודק, אבל צריך לחדד את זה גם בתוך הקהילה החרדית. אני מסכים, רן, אני חושב שזה קורה בימים האחרונים. זה לא יעזור, כי הפקרות בהפגנות לא יכולה לשמש תירוץ בשבילכם. זה אני מסכים איתך. ואני אומר בשבילכם, זה לא לך, זה אני מסכים איתך. תראה, אנחנו רואים התעוררות. אנחנו רואים התעוררות בימים האחרונים. אני מקווה שזה לא מאוחר, כמו שמרזניק אמר, ושזה יצליחו עכשיו לעצור את זה בזמן. כי אם, כמו שציינת, לא נגיע למבוגרים, או נעצור את זה לפני המבוגרים, אז איכשהו אפשר להכיל את האירוע. נכון. יהיה כרונים, כמו שציינת, בצעירים. אבל אי אפשר. המגפה הזאת לא עוצרת נכון, אצל מבוגרים. נכון, נכון, אבל אם עכשיו לפחות יתחילו להתפלל בחוץ, לא בפנים, ישמרו על מסכות, על ריחוק, אז אולי משהו זה יציל. אמן. ישראל, מה אתה אומר על מה שקורה פה? מה שקורה פה זה לא יומן. אני אגיד לך, אני צייצתי עכשיו משהו בטוויטר, אני רוצה שתדע. אמרתי, איך ריקלין אחד, ערוץ 20 נקרא לזה, משגע פילים. אני זוכר, היינו פה יחד, היינו משדרים, אף אחד לא עמד פה. אחר כך התחילו פתאום בעיות על החשמל ועל כל מיני דברים מסביב. כבר הבנתי שנורה נדלקה. ועכשיו להוציא, אחת המפגינות אמרה, לכו לבלפור, תשדרו משם, לא מתל אביב. תל אביב שייכת לשמאל, הבימה שייכת לשמאל, שייכת לחילונים, היא שייכת לך, ריקלין, היא שייכת לי, שייכת לרזניק, היא שייכת לכולם. כנראה שהם לא חושבים את זה, אני לא יודע מה להגיד. רזניק, אתה לא אמרת מילה על זה, על מה שקורה פה. לא, אמרתי קודם. זה היה פרסמות. זה היה פרסמות. אז אני אגיד שאני חושב שזה יום שחור לתקשורת, יום שחור לדמוקרטיה, שמשבשים, שפורעים בשידור טלוויזיה, בשידור תקשורתי. וסליחה שאני אומר, זה באמת עוד אנשים שמרוממים את חופש הביטוי ואת הדמוקרטיה בישראל. עוד מילה אחת, עוד מילה אחת שאני רוצה להגיד. מילה לסיום, כן. אומרים שערוץ 20, אבל ערוץ 20 לא משפיע. אנחנו רגילים תמיד באנשי תקשורת לשדר ככה מהפגנות, הפגנה, ואז אנחנו משדרים מהפגנה. פה זה הפוך. אנחנו המרכז, והם ההפגנה שישבת עלינו. לא, אבל עוד משהו, ריקלין. שכוח, סל. תראה, אם מותר להחמיא לך לקראת חג סוכות, תראה איזה מחמאה זו. יש לך פה שולחן וכיסא הבאת. שולחן, כיסא ומיקרופון. יצאתי לשבת. ותראה איזה השפעה יש לזה, ואיזה כוח, ואיזה תשומת לב. מסכים. תאמינו לי, חברים, אני לא מרגיש נעים, אני מרגיש מאוים. אני מבין, אני מבין. תאמינו לי. זה מאיים. נצא לפרסמות, אל תלכו לשום מקום, מעניין פה. פרנסה. חזרתם אלינו, אנחנו נמצאים כאן בלב תל אביב, ליד הבימה, המוקפים באנשים של הדגלים השחורים. אנחנו נעבור את זה בשלום, נכון הרב רדי? בעזרת השם בוודאי, בוודאי. אבל קודם כל נפנה לארץ צדוק, ערב טוב ארץ צדוק באולפן בירושלים. ערב טוב, חייב להגיד לך שהרבה יותר כיף פה באולפן הממוזג מאשר אצלכם שם עם כל הרעש הזה. אם אתה שומע אותי אני בכלל. אני מאמין לך, בוא תספר לנו, כן. שומע, בוא תספר לנו, עשיתם יוזמה יפה באלקנה, בוא תספר לנו על מה מדובר. כן, היוזמה למעשה התחילה בשנה שעברה, חיברנו בשכונה הצפונית באלקנה את כל הסוכות באמצעות שרשרת, אתה יודע, מהשרשרות הפשוטות שילדים עושים לסוכות, חיברנו ברצף של שרשרת אחת את כל הסוכות בשכונה. בערב חג הזה, ערב ראש השנה, חווינו כאב נורא, אסון גדול, נערה בת 17 בשכונה שלנו נפטרה מדום לב, אחת הנערות האהובות בשכונה, מהמתנדבות, אני לא אספר עליה הכל, אני רק אגיד שהיא הייתה מהילדות האלה שנשארות תמיד בבית ספר לפי המורות שלה בסוף הלימודים, ומרימות את הכיסאות שמישהו שכח לא להרים, או שמישהו לא היה כדי שהמנקה לא תעבוד קשה, באמת מהמתנדבות בכל כך הרבה פרויקטים, אנשים עם צרכים מיוחדים ועוד ועוד, ובגלל שהיא ידעה לחבר בין אנשים, אז נולדה יוזמה לקרוא לישובים נוספים לחבר בין הסוכות שלהם, ממש כמו שעשינו פה, אפשר לראות בסרטון את השכונה הצפונית, איך הבתים מחוברים מאחד לשני, ממש כל בתי השכונה מסוכה לסוכה בשרשראות.
התחברו בינתיים אלקנה, שערי תקווה, אורנית, עץ אפרים, פדואל, רחלים, רבבה, אפילו מעבר לקו הירוק, בתוך ישראל הקטנה, התחברו גבעת שמואל והדר גנים, גם בני עקיבא הצטרפה ואורט שמפעילה את האולפנה שלמדה בה אביה, פוני, זיכרונה לברכה, גם התחברה. זה נקרא שרשראות החיבורים של אביה. אנחנו קוראים לעוד יישובים נוספים להתחבר, לחבר את הסוכות של כולם. חיבור זה נורא חשוב בימים אלה, להצטרף לשרשראות החיבורים של אביה. ארץ צדוק, תודה רבה לך. אני בקושי שומע אותך, אני ממש מצטער. תודה רבה. פשוט הבלגן פה גדול מאוד. בהצלחה שם. שיהיה חג שמח. ולך ולכל עם ישראל. בהצלחה ביציאה. ערב טוב לרב עדי אולפן. ערב טוב, שמעון, מה נשמע, מה שלומך? בסדר, אמרת לי משהו יפה לפני שעלית לשידור, שהרב אומר על קשיים מה. נכון, יש סיפור שהרבי שלח חבר'ה לעשות מבצע תפילין בהתחלה, ואז הרבי שאל איך היה, אז אמרו לו, היה טוב, היה נחמד, אבל היה אנשים שהתנגדו. היה הרבה קושי. היה הרבה קושי, אז הרבי אמר לו, או, זה סימן שעושים משהו טוב. שיש התנגדו. דווקא שאנחנו רואים את כל, את כל מה שקורה פה מסביב. נכון, אז זה סימן שיש כנראה משהו טוב שקורה, ברוך השם, וצריך כל דבר למנף אותו. כל דבר צריך להבין שיש בזה משהו טוב, ולהבין איך יוצא מזה שהוא חיבור טוב גם כן. הסוכה הזאת שאנחנו רואים פה, זה כן. אתה? זה אני והילדים וכל החבר'ה של בית חב"ד בקמפוס בצעירים תל אביב. בנינו ביחד אתמול בערב במהלך השידור שלכם, וכל יהודי מימין ומשמאל מוזמן לבוא, ליהנות מהסוכה הזו במהלך החג, ופשוט להרגיש את האחדות של החג הזה, כי זה חג שכל העניין שלו זה אחדות. אז בוא נדבר טיפה על סוכות באמת. למה אתה אומר שדווקא החג הזה הוא אחדות? חשבתי שזה חג היציאה לטבע, חג האסיף. יפה, יפה. אנחנו רואים, כשאתה יוצא לטבע, אתה רואה שיש שוני בין הרבה דברים. אתה רואה שיש פרחים ועצים. אתה רואה שהפריחה מייצגת הרבה הרבה תוכן. אז רואים את זה בארבעת המינים. בארבעת המינים רואים משהו מאוד יפה. האתרוג מצד אחד, יש לו טעם, יש לו ריח. הוא מייצג משהו שלם. הערבה מצד שני, אין לה לא טעם ולא ריח. היא בדיוק הפוך. היא מייצגת משהו שאין לו כלום כביכול. וההדס יש לו רק ריח, והלולב יש לו רק טעם. זאת אומרת, ארבעת המינים... אתה יודע מה חסר לי במה שאתה אומר? מה חסר? שאת המזבח, לפי מה שהבנתי, מה שהקיף, זה דווקא הערבה. או, יפה בלי מאוד. בלי הטעם ובלי הריח. יפה מאוד. מה אז... אנחנו לומדים מזה? זה משהו מדהים, שגם שאתה רואה יהודי, שהוא נראה לך ללא טעם וריח, לכאורה הוא במדרגה יותר פשוטה. אתה אומר, מה לא ולכל העניינים, אבל הוא, דווקא איתו עושים את המזבח בחג, במקום הכי חשוב. תשמע, זה וורט מאוד יפה. עכשיו בוא נדבר על סוכות בימי קורונה. כן. עם כל ההלכות. נכון, נכון. אני לא בטוח שצלחתי להבין מתי מותר להריח. האמת שנכנסתי לזה קצת היום, ככה לעומק, ושאלתי הרבה חבר'ה, והבנתי ככה. אם הסוכה שלך היא סגועה לגמרי, נגיד לגמרי, אז היא כמו שטח פרטי. אז במקרה הזה, רק אתה במשפחה הגרעינית שלך. אבל אם אתה פותח אותה דופן ועוד חצי, זאת אומרת, אתה פותח ומשאיר רק את הלבוד, שזה הפסים שלמטה. לבוד צריך להגיד בעברית זה מחובר. בדיוק, מחובר זה שלושה פסים התחתונים ששמים בסוכה, כן. שהם מאוד חשובים לשים בכל סוכה. ברגע שאתה שם את הפסים האלה ואתה פותח את התריס בעצם, פינה ועוד פינה, אז הסוכה הופכת למקום שאתה יכול להריח עד 20 איש, לפי החוק שהיום העבירו, שזה הופך להיות מקום שהוא ציבורי. תגיד לי, יקירי. כן. אתה מבין, אתה בקיא. כן. אתה רוצה להגיד לי שמשטרת ישראל יודעת להבין מתי זה... אני למדתי משהו יפה על משטרת ישראל. אם אתה מדבר איתם בנועם, ומדבר איתם, מסביר להם, ומזכיר להם דברים מסוימים, הם לא מתנגדים אף פעם. רק צריך לדעת תמיד לדבר בערבות ובנועם עם כל אדם, ולהזכיר לו דבר כזה ואחר. תשמע, אני רוצה להגיד לך, ביום כיפור התפללתי בכיכר דיזנגוף. כן. תשמע, זה היה מדהים. אני לא ראיתי את הכיכר ככה, מאות אנשים. מדהים, מדהים, מדהים. בקפסולות, שמרו מרחק. זה היה מרתק. מדהים. מה הסוכות בקורונה? זה ישנה משהו פה? האמת שאנחנו לוקחים עכשיו את כל מה שהיה בכיפור, את כל האחדות הזאת, ומכניסים אותה לתוך הסוכה. זאת אומרת, צריכים להבין שזה המשך אחד של כל חגי תשרי, שבעצם, כמו שראית את כל סוגי עם ישראל ביום כיפור, עומד שם בכיכר ומתפלל, אז אנחנו הופכים את זה עכשיו לתנועה של שמחה. היום הזה, החג הזה של חג הסוכות, הוא נותן לנו שמחה לכל השנה. זאת אומרת, כמה שנהיה שמחים בשבוע הזה, זה בעצם ייתן לנו דלק רוחני לכל השנה. לא, את זה לא שמעתי. סוכות קובע את השמחה לכל נכון, השנה. נכון, נכון. נדמה לי שאתה אומר את זה, כי הסוכות הוא החג היחידי שיש מצווה לשמוח. יפה. ושמחת בחגיך. ושמחת בחגיך. ראית אך שמח. צריך להיות, שמחת בחגיך, ויש ממש מצווה כל יום לשתות חצי כוס יין או תירוש, ממש, מהתורה. אופה, לא מהתורה. הנה, אני אומר לך, אדמור הזקן, כותב בשולחן ערוך, שאין שמחה אלא בבשר ויין. נכון. עכשיו אין בית המקדש, אז אין לך בשר של בית המקדש, אבל יין יש לך. היין שאתה שותה כל יום בחול המועד ובחג,
רביעית, שזה חצי כוס, בזה אתה יוצא ידי חובת שמחה, וכמובן זה מכניס אותך לתנועה של שמחה. והצרת, שמחת תורה, זה חלק מהסיפור? כן, זה בעצם היום השמיני שאחרי השבע. השבעה, אם אתה מוציא את השמחה שלך כלפי חוץ, אתה לוקח את ארבעת המינים סתם ביחד, מכניס אותם ללב. אגודה אחת. לכן זה נקרא לולב, ואתה מביא אותם ללב. אתה מכניס את כל הסוכה היפה הזאת לתוך הלב שלך. אתה יודע מה מדהים אותי? אתה מדבר איתי פה על אהבת ישראל. כן. ועל אחדות. כן. ואני איתך. כן. ותוך כדי שאנחנו מדברים, כן. אתה שומע מקללים אותי, מאיימים עליי. אז אני יכול להגיד לך, אז אתה צריך לשמוח, כי אני אגיד לך... אם הם היו חולים, הם היו עושים לי עכשיו צ'יפס. אז אני יכול לספר לך... כבוד הרב, צ'יפס. אז אני יכול לספר לך משהו מאוד יפה. אני ראיתי המון פעמים אנשים שהתנגדו אליי, ואפילו רבו איתי, במקרה גם בסוכות, אבל עם הזמן, ועם דיבור נכון, ועם טון נכון, אתה מסוגל להסתדר עם כל אדם. כי אתה למד, כשהם מסתכלים עליך, אתה גם מייצג להם משהו נוסף מעבר לאדם שאתה אישי. אתה מייצג משהו כללי, אז הדבר הכללי הזה עושה להם רעש. אבל כשהם יפגשו אותך כבן אדם, כשימון, אז הם יגלו שאתה בן אדם בדיוק כמוהם. וזה מה שאנחנו צריכים לגלות בסוכות, שכולנו נכנסים לסוכה. כל עם ישראל, גם הם ראויים לשבת איתנו ביחד באותה סוכה ולשמח איתנו. אני מסכים איתך, אני אומר, כל עם ישראל ביחד, אני מסכים איתך ב-100%. הרב עדי אולפן. תודה רבה, שמעון. תודה שחג שמח לכולם. חג שמח עם ישראל. ניטל שמש, ערב טוב לך. כן, ערב טוב, שמעון. אני מצטערת שאני לא יכולה להיות שם איתך ולהגן עליך מההמון. איך אתה שורד את הערב הזה? תשמעי, האמת שלא נעים. את יודעת, יצא לי להקים מאחזים ביהודה ושומרון. אני אומר לך, אף פעם לא הרגשתי מאוים כמו שאני מרגיש הערב הזה. באופן אישי מקללים אותי, מאיימים עליי. יש פה מאות אנשים. אווירה לא נעימה, אבל יש פה שוטרים, ואנחנו בוטחים בקדוש ברוך הוא, ואני מקווה שאני אוכל להתחמק מפה איכשהו, כשיסתיים השידור. כן, בהחלט לא נעים. שמעון, תשמור על עצמך שם, ותודה רבה על השידור הזה. תודה. תודה רבה, חג שמח. חג שמח.